יש אנשים שמרגישים את הקיום, במה אני קיים, מה המציאות שלי, הבית שלי, הכסף שלי, המעמד שלי. יש אנשים שמשקיעים בגוף שרירי, שזה תופס את המעניין. ותראו דבר מעניין מאוד. ילד קטן, בשלב מסוים, אנחנו רואים שהוא בהתחלה מקשיב הכל לאבא ואמא. בשלב מסוים, אתם רואים את התנועה הזאת? לא, לא, לא רוצה. באיזשהו מקום הוא מתחיל להתנגד לדברים, שמישהו יושב על הכיסא שלו, לא, לא, זה הכיסא שלי. אנחנו יודעים, יש אפילו ילדים שמישהו נוגע, בזמן שהילד יושב על הכיסא, ומישהו נוגע על הכיסא שלו, הוא אומר, זה הכיסא שלי, זה הכיסא שלי, אל תיגע בו. מה הולך פה? הוא מרגיש את הקיום שלו. ואז כל דבר אחר שנדמה לו שזה סותר את הקיום שלו, שזה מצמצם את הקיום שלו, הוא מרגיש פגיעה בקיום של הדבר. זה קיום. מה זה חיים? החיים בפשטות זה שנותן את החיים לבן אדם, שהוא זז, שהוא חושב, שהוא שומע. אבל בוא נראה את זה קצת בצורה מופשטת יותר. החיים זה המניע של הבן אדם. כל דבר בעולם, מה המניע שלו, מה הסיבה שהוא קיים, המטרה שלו. למה אנשים עשו שעון? בגלל שהם היו צריכים לדעת מה השעה. אז יש את הקיום של השעון, יש את המטרה של השעון, להראות לבני אדם את השעה. מה קורה אם השעון לא הולך? או מה קורה שמחליפים את הזמן, פתאום השעון הזה אין לו שימוש. אני נוסע למקום אחר שהשעון, הזמנים האחרים, אני צריך להחליף את השעון. מה המניע, מה החיים של המכונית? כל התכלית של המכונית שאני נוסע ממקום למקום לחסוך לי זמן. אבל ברגע שהמכונית לא נוסעת, יש את הקיום של המכונית. אבל את החיים של המכונית, את המטרה של המכונית אין לנו. וזה בכל דבר, במכונת כביסה, במכונת טיפוש, בכל דבר. אותו דבר באדם. יש את הקיום של הבן אדם. הקיום שאתה קיים. מה החיים שלך? מה המניע שאתה בעולם הזה? מה המניע שאתה נברא בעולם הזה? זה התכלית שלך. המטרה שלך. מה שאתה מייצר בעולם. כמה אור ושמחה וחסד וקדושה אתה משפיע בעולם. זה בעצם המניע של הקיום שלך. אנחנו רואים את הבעיות הגדולות שיש לנו עם ילדים בגיל ההתבגרות. הם מתמרדים, הם כועסים על האבא, כועסים על האמא, בלי שהאבא ואמא אפילו עושים להם משהו. אומרים הפסיכולוג מדבר מעניין מאוד. פתאום הוא מגלה את הקיום שלו יותר ויותר. ואז באיזשהו מקום שיש לו בבית אבא ואמא, שהוא מרגיש כלפיהם איזו התחייבות. הוא מרגיש כלפיהם במרכאות איזושהי עבוד. זה מצמצם את הקיום שלו. ואז הוא כועס, ואז הוא יכול להסתכסך עם ההורים. יהיה ילדים שנקראים אצלנו בשפה של סנדוויץ'. למה סנדוויץ'? הוא מרגיש שהקיום שלו, אין לו קיום, לא מתחשבים בו כמו שצריך, הוא רוצה לדפוק על השולחן ולהגיד, אני רוצה לעשות מה שאני רוצה, ובעצם זה שההורים נמצאים בבית שהם לא אומרים לו אפילו כלום, הוא מתמרד, הוא מרגיש בבית שזה לא, שאין לו את הקיום בהתפשטות שהוא רוצה. לכן הרבה פעמים כשהילד מתמרד, ואז ההורים מתחילים להתווכח עם אותו הילד, אתה תעשה ככה, למה? הם מרגישים שהקיום שלהם יורד, הם מצטמצמים, אז הם מתחילים להילחם על הקיום, וזה לא הולך. תמיד שיש לנו את הניגוד אינטרסים הזה, בין הקיום של הילד והקיום של ההורים, או הקיום של המורה, אנחנו צריכים לשנות כיוון, להחליף מגרש, אנחנו הולכים לעבוד על חיים, אנחנו הולכים לתת לילד משמעות בחיים. אני לא אומר לו מה לעשות, אני נותן לו משמעות בחיים. ערך בחיים, מטרה בחיים.
אני רוצה להקנות לו דבר, אני לא הולך להילחם איתו.